יש הנוהגים לומר שלכל דבר בחיים יש פלוס ויש מינוס. החוכמה היא לגרום למינוס להפוך לפלוס. כשאתם מכניסים מצלמות אבטחה לבית שלכם, אתם אומנם מרגישים בטוחים יותר, שולטים יותר, מוגנים הרבה יותר. אך מנגד אתם חושפים את עצמכם ואת הפרטיות שלכם לכמות בלתי נתפסת של אנשים שיצר הסקרנות גבר עליהם, והם הופכים להיות בן רגע האורחים הבלתי צפויים שלכם. שלום לכם, היום אני הולך להראות לכם שיש פרצה חמורה במצלמות האבטחה. יכולת צפייה מכל מחשב וסמארטפון כמו באח הגדול, אבל בחיים האמיתיים. אני מדבר על מצלמות בבתי עסק, מצלמות בבתים ובחדרי שינה. בחלקם אפשר גם לשמוע על מה אתם מדברים בבית. אחת הסיבות שזה קורה בגלל חוסר ידע באבטחת מידע, גם של הלקוח וגם של המתקין, שמבצעים את העבודה בביתכם. בבדיקה מקיפה, בין 80-90% מהמצלמות שבדקנו, אפשר להיכנס בלי מפריע. בעידן של היום, שאין כמעט חוסר פרטיות, זה אחד הדברים הכי חמורים שנתקלתי. כמה פעמים שמענו בחדשות על נערה שצילמו אותה באקט מיני, ואחר כך שיתפו את הסרטון ברשתות החברתיות. איזה נזק בלתי הפיך זה עשה. אני מאמין שהסרטון הזה ימנע בזמן את המקרה הבא. מקרה שבכלל לא תיארתם לעצמכם שיכול לקרות לכם. אני מתחיל עכשיו להדגים לכם איך אפשר בקלות להיכנס למצלמות, ואני מדגיש שהדרך שאני יכול להיכנס היא תהיה בצורה מאוד מטושטשת, כי אני לא רוצה לגרום לפושעים, חטטנים וסוטים להתחיל לחטט במצלמות שלכם. יש כמה אפשרויות שניתן לחדור למצלמות בקלות, גם אם הכנסתם סיסמה אישית שלכם שנראית לכם קשה לפיצוח. מתחילים. הפתרון באבטחה הוא בחינם. כל מה שאתם צריכים זה להכניס את הפרטים שלכם ולבדוק האם גם אתם לא מאובטחים.